צוות בנוח. שחררו את כל המחשבות. אפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. לנשום עמוק. עד שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. ולהרגיש את הדופק. חברו לקצב הפנימי שלכם. שימו לב לנשימה. להרגיש את הגוף, את השרירים. תרגישו את כפות הרגליים. השוקיים, ירחיים. תרגישו את הבטן, האגן. את החזה, את הגב. תרפו את הכתפיים, תרגישו את הידיים עד קצות האצבעות. את הפנים, את האיברים בפנים. תרגישו את כל הגוף. כל האנרגיות שלכם בתוך הגוף. אתם מופרדים. אני מופרדת, אני בתוך עצמי. דמיינו מעטפת שהיא שקופה אבל אטומה. כל האנרגיות שלכם בתוך המעטפת. מה שמחוץ למעטפת לא שלכם. באחדות עם עצמי. אני באחדות עם עצמי. אני באחדות עם עצמי. אני הרמונית שלמה ומושלמת לעצמי. זמנו קרן אור לבנה. תנו לה לעבור לאורך השקות, מהכתר עד הבסיס.
תרגישו איך האור פותח, מרחיב כל שקרה, ממלא אותה בצבע שלה. תרגישו את הצבע הלבן בכתר, תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות, תאפשרו לשקרות להיפתח. ככל שתרפו יותר, ככה הם יתאזנו ויפתחו יותר. תרגישו את הסגול בעין השלישית. חול בגרון, הירוק והעברות בלב, צהוב במקלעת השמש, תרגישו את הכתום בשקרת המין, ואדום בשקרת הבסיס. והאור ממשיך לאינסוף. תרגישו איך השקרות לאט לאט נפתחות יותר ויותר. תורידו את השקרות הרוחניות לתוך השקרות הפיזיות. תורידו את שקרת הבסיס הרוחנית ואת האחדות עם שקרת הבסיס הפיזית. תראו מרכבה שקושרת אותם ביחד. יכולים להפעיל את המרכבה על ידי משיפה חזקה. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. את שקרת המין הרוחנית, תאחדו אותה עם שקרת המין הפיזית. תראו מרכבה שלמה, מאזנת, מחברת את השקרות. תפעילו אותה ותאפשרו לאהבה רוחנית לזרום אליכם ממרכז שקרת המין.
תרגישו את מקלעת השמש. תבקשו משקרת מקלעת השמש הרוחנית להתאחד עם מקלעת השמש הפיזית. תראו מרכבות שמחברות אותם ביחד, תפעילו אותם. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. שקרת הלב הרוחנית, תאחדו אותה עם שקרת הלב הפיזית. תראו מרכבה שבתוכה אותיות יוד ה' ו-ה', מחברת, קושרת את השקרות, תפעילו אותה, תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל.
צ'קרת הגרון הרוחני, תורידו אותה, את האחדות עם צ'קרת הגרון הפיזי. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל אהבה רוחנית במרכז השקרה. אפילו את המרכבות. תורידו את העין השלישית הרוחנית, תאחדו אותה עם העין השלישית הפיזית. אפילו את המרכבות ותרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל.